יומד דף סמחבו. אומרת המשנה, בו לא יצל סעיר המשתלח. הוא גמר לעזות את כל הדמים של הפער והסויר הפנימי, שפך את השיריים ליסוד, עכשיו הוא בא לו אצל סויר שעתיד להשתלח לעזוזל, וסומך שתי ידיו עליו ומתוודה, וכך הוא יאמר, אונו השם, נקרא לפי הגרסה של הבח, עבו, פשו, חטו לפניך, עמך בית ישראל, אונו בשם, כפרנו לאבוינויז ולפשויים ולחטויים שאהבו ושפשו ושחטו לפניך עמך בית ישראל. ככוסו בתורת משה עבדי חולימו, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם את כל חטויסיכם לפני השם תיתור. הגוין כאן גורס מיד, ואין עוני, הם אומרים, כשהוא אמר אונו בשם, אז הם הכהנים אומרים, ברוך שם. אומרים, כבוינו אחוסו אלוהינו מבואל. טוב, מסרו למי שהיה מוליכו. הכהן גדול מסר את השעיר הזה אחרי הוידוי לזה שמוליך אותו, שמוכן להוליך אותו אל הצוק, אל העזאזל. הכל כשרין להוליכו. אלא שעשו הכהנים קבע ברש"י משמע שהוא לא גרץ גדולים ולא היו מניחים את ישראל להוליכו. הכהנים לא נתנו לישראלי רגיל להוליך אותו. ראיתי הסבר מובא בשם התוספות חדשים על המשניות שהוא מסביר ככה, שבעצם הדין שחיטה כשרה בזר, והכהנים הקפידו לקחת את זה לעצמם ולא לתת לישראלים לעשות את זה. פה דחיית השעיר מהצוק היא מקבילה לשחיטה שלו, כך למדנו בגמרא לה. ויש מדרש, המדרש אומר שאותו האדם שהיה משלח את השעיר לעזאזל לא היה מוציא את שנתו. החזקוני על הפסוק אישיתי מביא את המדרש הזה. אז אם כן, היה יכול להיות טענה על הכהנים, את כל השחיטות אתם שומרים לעצמכם, ואילו את השחיטה הזאת שהיא גורמת לאותו אדם לא להוציא את שנתו, אתם לא מקפידים, לכן גם זה הם היו מקפידים לא לתת לישראל. אמר רבי יוסי, מעשה והוליכו ארסלו, היה איש שקראו לו ארסלו, וישראל היה, אז רואים, רבי יוסי רוצה להוכיח שלא הקפידו דווקא כהנים. עכשיו, האדם הזה שהיה מוציא את השעיר, לא היה הולך בדרך הרגילה. וכבש עשו לו, כמין גשר כזה מעץ, מפני הבבליים, שהיו מתלשים בשערו, יש פה שתי פירושים, או בשיער של האדם הזה, או בשיער של השעיר, ואומרים לו, תול וצא, תול וצא. צא מהר ושלא תישאר כאן עם האבונות האלה. אז כדי שהם לא יתעסקו איתו, בנו לו כבש. הגמרא עכשיו חוזרת לתחילת המשנה על הוידוי. רואים שהוא מתוודה על עמך בית ישראל. ואילו בני אהרון, עם קדושך לא קמה. לכאורה, מה נתנה? אמר רבי ירמיה דלא כרבי יהודה. דהי כרבי יהודה הוא אמר, יש להם כפרה בשעיר המשתלח. למדנו לאל מחלוקת רבי יהודה ורב שמעון. רב יהודה אומר שבוידוי של שעיר המשתלח כל עם ישראל, ישראל, כהנים ולווים, כולם מתכפרים על שאר עבירות בוידוי על הסויר. אז למה פה כתוב עמכו בית ישראל ולא כתוב גם כהנים? משמע שהמשנה לא כמו רב יהודה אלא כמו רב שמעון, שבוידוי הזה מתכפרים ישראל חוץ מהכהנים. אביי אומר, אפילו תימא רבי יהודה, אותו כהנים לאו בכלל עמך ישראל נינו, כשהוא אומר בית ישראל זה כולל גם את הכהנים. טוב, מסרו למי שמוליכו, תונו רבונו. בפסוק כתוב ביד איש עיתי המדברה, איש להכשיר את הזר אפילו שהוא לא כהן. עיתי, מה זה עיתי? שיהיה מזומן. אומר רש"י, מוכן לכך מאתמול.
עוד דרשה, עיתי ואפילו בשבת, אפילו אם יום כיפור חל בשבת ויש איזה בעיה, ואנחנו נצטרך לברר איזה בעיה צריכה להיות בשבת, איזה איסור עושים כאן, אפילו בשבת, עיתי ואפילו בתומה. גם פה נראה איזה תומה שייך, הסעיר לא יכול להיות תמה, ואם האיש תמה, מה אכפת לי שהוא תמה? זה כבר תבהר. טוב, איש להכשיר את הזר, פשיטה, כל שחיטה הכשרה בזר, מה יש פה, למה שזר לא יהיה כשר להוליך? אומרת הגמרא, מה הוא נתאים מכפרה כתיבה בי? על המעשה הזה כתוב שזה מחפר? אם כן, כמה שכתוב בזה כפרה, אז אולי יש לזה דין כמו קבלת דם ונתינת דם, שזה כפור ונעשה דווקא בכהן. קומה שמלון, איש להכשיר את הזר. איתי ואפילו בשבת, למה אין חסה? איזה חילול שבת יש פה שצריך להטיב? אם זה שהוא הולך למרחק, זה איסור תחומי, איסור תחומי זה רק דרבונו. זה לא דבר שהיה אסור בזמן מתן תורה. אומר רב שיש סלומה, שאם היה חולה, אם הסעיר הזה חולה, אין לו כוח ללכת, מרכיבו על כתיפו. זאת אומרת, שיש כאן הוצאה מרשות לרשות, מותר לטלטל בשבת את הסעיר, לצורך דחייתו בצוק. מי אומר שלהרכיב כבש על הכתפיים זה איסור הוצאה? הרי לכאורה אפשר לטעון שחי, בעל חי נושא את עצמו. אומרת הגמרא, כמאן דלא כרב נוסן, דאי רב נוסן, הרי הוא אמר במסכת שבת, חי נושא את עצמו, בעל חי. רבונם סוברים שבעל חי, אם הוא לא בן אדם, אז לא אומרים בו נושא את עצמו. כשאתה נושא את עצמו, נושא אותו זה טלטול. אבל רב נוסן אומר שזה לא טלטול. אז לפי רב נוסן לכאורה, לא צריכים פסוק לדרוש אפילו בשבת. אומרת הגמרא, אפילו תמר רב נוסן, חלש הנה, כשהסעיר חולה והוא לא יכול ללכת לבד, אז הוא גם עוד שלא אומרים נושא את עצמו, וזה נקרא היצועה, וצריכים לחדש שאפילו בשבת. לכאורה, מה ההבדל בין שבת ליום הכיפורים? אם היום כיפור הזה לא יחול בשבת, מצד איסור יום כיפור אין בעיה של הוצאה? למה הברייתא אומרת אפילו בשבת? הרי יש לנו הבדל בין שבת ליום טוב. יום טוב רגיל מותר לבשל לצורך אוכל נפש, ומותר גם כן להוציא, הותרה הוצאה. מה קורה ביום כיפור? יום כיפור אוכל נפש לא הותר, זה ודאי, כיוון שצריך להתענות. מה הדין הוצאה? מהברייתא כאן שהייתה צריכה להדגיש פוסוק שמותר להוציא בשבת, משמע שמצד היום כיפור מותר להוציא גם בלי דרשה. אומר אפרום, זאת אומרת אירו ואויצו אל שבס, ואין אירו ואויצו אל יום הכיפורים. אירוב זה לא דין דאורייתא, עיקר מה שמתכוונים פה זה היצו, רק עירוב נספח לזה, כי בגלל שיש דין או ניצוע יש גם דין עירוב. אז עוד פעם, אומר אברום, זאת אומרת עירוב או ניצוע לשבס, בשבת יש איסור להוציא, ואין איסור עירוב או הוצאה מצד היום כיפור. תוספות הראשון כאן בעמוד מביא שבגמרא בקריטות דוחה את החידוש הזה של אברום, והיא אומרת שמצד יום כיפור לא צריכים פסוק, כי פשיטה זה עיקר ההכשר של יום כיפור, אבל שחל בשבת זה צריכים פסוק. טוב, הגמרא עוברת לדין האחרון, עיתי ואפילו בתומו, למה ינחסה? אומר רב שיש סלומה, שאם נטמא משלחו, אם האדם הזה נטמא, נכנס טמא לעזורו ומשלחו, מותר לו להיכנס לתוך העזורו לקבל מהכהן גדול את השעיר אפילו שהוא טומא, מותר לו לעבור על איסור טומאת מקדש. זה חידוש. טוב,
שאלו את רבי אליעזר, חולו מהו שיקיבהו על כסייפה. מעניין שכאן לא מודגש מפורש שהם שאלו אותו בשבת, לכאורה הם שאלו גם ביום כיפור. אז רב לזר, אנחנו נראה בהמשך הגמרא שהיה לו כלל, הוא לא היה אומר דבר שהוא לא שמע מפי רבו, דבר שלא תלוי בסבורת, זה תלוי באיך קיבלנו. אם הוא לא שמע מפי רבו, הוא לא אמר מפורש. לכן אנחנו נביא כאן סדרת שאלות שהוא התחמק ולא ענה ישירות. שאלו את רבי אליעזר, חלה מהו שירכיבו על כתפו? אמר להם, יכולו להרכיב אני ואתם. לא הסעיר בעצמו בריא, הוא יכול להרכיב אותי ואתכם. שאלה שנייה, חולו משלחוי, האיש איתי שחייכינו אותו אתמול, חלה, מהו שישלחנו ביד אחר? אמר להם, אהה בשלום אני ואתם, הוא יהיה בריא, אנחנו נהיה בריאים. שאלה שלישית, דחפו ולא מת, מהו שירד אחריו יהיה מיתנו? אמר להם, כן יעבדו כל אויביך השם. בקיצור, הוא התחמק משלושת השאלות. החכמים אומרים, חולו מרכיבו על כסייפוי, חולו משלחוי, יש אחרנו ביד אחר, דוחפוי ולא מת, ירד אחריו עם איתנו, משמע בכל מיטה שהיא, העיקר ימית אותו. טוב, אז כמובן אמרנו את רשי, שרשי אומר שהסיבה שרב לזר לא ענה לכל השאלות האלה, כיוון שהוא לא שמע אותה מפי רבו. שאלו את רבי אליעזר, פלוני, מהו לעולם הבא? שאלו אותו על איזה אדם שם, יש לו עולם הבא? אמר להם, לא שילטון אלא על פלוני, האם לא שאלתם אותי על שם של מישהו אחר? זה פירוש אחד ברשי. פירוש שני ברשי, שהם שאלו אותו על שלמה בן דוד, יש לו עולם הבא? אז הוא אמר להם, במקום לענות להם, אמר להם, שמה לא שאלתון אלא עליו שלום? לא ענה תשובה ברורה. התוספות ישנים כתוב שהפלפול באבשלום, האם ההגדרה הזאת שהוא בא לרגשי אביו, האם זה נקרא שהוא בא לאיש הסוביב או לא? שאלה הבאה, מהו להציל רואה כבשה מן הארי? הרואה שרואה שהארי תפס כבשה, צריך להציל אותה? אמר להם, לא שילטו לי אלא על הכבשה, מהו להצילה רואה מן הארי? לא, פסיק, לא שילטו לי אלא על הכבשה. אז הם שאלים אותו בסדר, אז ישאל אותך על הרואה, מהו להצילה רואה מן הארי? אתה רואה בעצמו. אמר להם, לא שילטו לי אלא על הרואה, רק על הרואה אתם שואלים? לא יודע להסביר פה פשט. תוספות מנסים לומר, תוספות אומרים כאן, כלומר שזה לשון מושאלת, הם התכוונו לשאול על המעשה של בת שבע ודוד. הם שאלו ככה, מהו להציל את הכבשה, היינו את בת שבע מיד דוד? מה השאלה? האם זה נחשב שהיא גרושה? כמו שהגמרא בכתובות אומרת שאוריה, כל אחד שיצא למלחמה נתן גט לאשתו. והשאלה השנייה, מהו להציל הרועה מיד הארי? הרועה כביכול זה אוריה בעצמו, שאחר כך כשהוא בא אז דוד פסק להרוג אותו. האם באמת היה לו דין של מורד במלכות בזה שהוא אמר בפני דוד, הוא קרא ליואב אדוני יואב או לא? טוב, שאלה הבאה, ממזר מהו לירש? האם ממזר משתתף בירושה? אז הוא אמר להם, מהו ליבם? במקום לענות, אז הוא ענה בשאלה גם כן, האם הוא יכול ליבם את אשת אחיו? הם שאלו אותו, מהו לסוד את ביתו? האם מותר לאדם לסוד את הבית בזמן הזה, בזמן החורבן? אז מה הוא אמר להם? מה הוא לסוד את קברו?
קיצור, הוא לא ענה. אומרת הגמרא, לא מפני שיפליגן בדברים, אלא מפני שלא אמר דבר שלא שמע מפי רבו מעולם. שאלה אישה חכמה את רבי אליעזר, אישה חכמה, מאחר שמעשה העגל שווים, מפני מה אין מיטתן שווה? בזמן העגל במדבר, כשחטאו ישראל, חלק מהאנשים מתו בסייף. שמשה רבינו בא ואמר, מי לשם אליי, והתאספו אל הבני לוי, ואמר להם, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחיו ואיש את קרובו. אז הם הרגו אנשים בחרב. אחר כך היו אנשים שמתו במגיפה, ויגוף השם את העם על אשר עשו את העגל. אחר כך משה לקח את העגל, קטש אותו, והוא זרע אותו על פני המים, והשקע, והיו אנשים ששתו, וקרא להם כמו אישה סוטה ששותה מי סויטו. אז למה אין מיטתן שווה? הרי בסופו של דבר כולם חטאו. אמר לה, אין חוכמה לאישה אלא בפלך. וכן הוא אומר, וכל אישה חכמת לב בידי התבוא. לא רצה לענות לה. בספר לשון לימודי מבאר שהיא התכוונה לשאול, מה אכפת לנו איך כל אחד עבד את העגל? בסופו של דבר כל שלושת הקבוצות האלה גרמו חילול השם, אז למה אתה מתייחס לתהליך? הרי התוצאה שווה, אז למה המיטה שלהם לא הייתה שווה? אז הוא אמר לה, כל אישה חכמת לב בידיה תבו. מה פירוש? רוצים לטוות צמר. מה זה משנה אם אתה תובה את הצמר שגזזת אותו מהעיזים ואז אתה תובה, או שאתה תובה אותו, תובה את הצמר של העיזים על העיזים עצמה? לכאורה התוצאה שווה, ובכל אופן התורה הדגישה, כל אישה חכמת לב בידיה תבו את העיזים, היינו כשזה מחובר היה בעיזים, סימן שיש משמעות לתהליך. כך מביאים בשם ספר לשון לימודי. טוב, כל פנים ודאי שזה גמרא סתומה שתמונים בה הרבה סודות. התמרה ולוי חלמה זיבח וכיתר מי שעשה עבודה של זביחה לעבודה זרה לעגל, או כתורת לעגל, עונשו היה בסייף. למה סייף? אומר רשי, כיוון שמי שעובד עבודה זרה בזיבוח וכיתור דינו בסקילה. אבל זה היום אחרי מתן תורה. אבל אז שעוד לא התפרשו להם ארבע מיטות בית דין, היה להם דין כמו בנוח, שבנוח דינו בסייף. גיפף ונשק את העבודה זרה במיטה של המגיפה. אבל אם גם את זה הוא לא עשה, אלא רק שמח בלבבו, הוא מת בהדרוקן, היינו על ידי המים. וחד אמר, עדים והתראה בסייף, עדים ולא התראה במיטה, לא עדים ולא התראה בהדרוקה. אומר רב יהודו, שבטו של לוי לא עבד עבודת כוכבים, שנאמר, ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מי להשם אליי. אז הפסוק שם מסיים, ויאספו אליו כל בני לוי, רואים שהם לא חטאו. יוסף רבינה וקומה להושמייטה. אית ובני רב פופה ברבי לרבינה, הבנים של רב פופה ברבי הקשו. כתוב אצל משה בפרשת וזאת הברכה, שהוא מברך את שבט לוי, מה הוא מברך? האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע, והפירוש שם, שבזמן העגל הם הלכו והיו מוכנים להרוג את אביו ואת אמו. רואים שהיה להם בשבט אנשים שחטאו. מסבירה הגמרא, לא, אביו הכוונה אבי אמו מישראל, אחיו אחיו מאמו מישראל, בניו בני ביתו מישראל, אבל לוויים לא היו שחטו. וכבש עשו לו, אומר רבי בר בר חונה, לא בבליים היו אלה שהיו תולשים לו בשיער, אלה אלכסנדריים היו. אז למה במשנה כתוב בבליים? ומתוך ששונאים את הבבליים, בני ארץ ישראל לא יכלו לסבול את הבבלים, אז כל אחד, היו שונאים אותם, אז כל אחד שעושה דבר של קלות ראש, היו אומרים לו בבלי, היו קוראים אותם על שמה. ת
תני רב יהודה אומר, לא בבלים היו, אלא אלכסנדרים היו. אמר לו רב יויסי, רב יויסי, המשפחה שלו הייתה מבבל. אז זה לא היה נוח לו שהבבלים עשו לו בסדר. אז ברגע שרב יהודה אמר שהם היו אלכסנדרים, אז הוא אמר לו רב יויסי, תנוח דעתך שהנחת את דעתי. תוספות מביאים גמרא במנחות, ששם כתוב במקרה אחר, להפך. שרב יהודה אמר לרב יויסי, תנוח דעתך שהנחת את דעתי בעניין הזה. אז רואים שגם המשפחה של רב יהודה וגם המשפחה של רב יויסי הייתה מבבל. טול וצא, תענה, מה הם היו אומרים לו? מה שהיא צפיר הדין? מה הצפיר, הסעיר הזה שוהקה? וחוי ודורו סגים, החובות של הדור, עוונות הדור מרובים, הם נמצאים עליו, אז יאללה מהר תצא. טוב, עד כאן דף סמך ווב.